החוויה הכי מרגשת שהייתה לי. שעברתי טסט ראשון, ממש רציתי את זה, ועברתי. אז היה לי כיף, וזה ריגש אותי. לסיים את הבגרויות. אני חושבת שהטיול השנתי. באמת הטיול השנתי הכי כיפי שהיה לנו, שהיה לי בחיים עד כה. היה את המסע לפולין, שנהניתי ברמות, כאילו ממש, היה כאילו, עוד שהיה קצת עצוב, היה כיף, וממש נהניתי מפולין. ברוכים הבאים למרוץ אשל הנשיא, על שם דני צוק. יש היום מפלגת ימין אחת, זאת הבית היהודי. זה יום בחיי תושב דרום.